יש גם דרך לימוד נוספת, שבה אדם בכל פעם פותח את הספר באופן עקרי או יזום, וקורא בספר היכן שבא לו, באיזה עומק שבא לו, בלבד שיזכור את התכלית הסופית של לימוד, של הלימוד בספר. מה הבנת, תסבירי? שמדי פעם יפתח אותו, אבל לא הבנתי... בפשיטות, אמרנו שלושה סדרים. אחד, שב תקרא מתחילתו ועד סופו, רק תוציא את המילים בפה. ואם לא הבנת, פשוט תמשיך הלאה. אם לא הבנת, תמשיך הלאה. מוכרח להמשיך הלאה. כי אם אתה תנסה להבין, אתה לא תתקדם קדימה. ככה זה עובד. אם אתה תגיד, לא, אני חייב להבין מה כתוב פה, שכח מהספר, לא תסיים אותו לעולם. תבין, לא קרה, לא קרה שום דבר. תבין את הפסקה השנייה. וריאציה שנייה, פתח את הספר, ותתחיל ללמוד אותו, ותנסה להבין אותו. הבנת מה כתוב? תקדם קדימה. גם אם לא הבנת למה, מי אמר, למה אמר, נכון, לא נכון, איך, לא משנה, תקדם קדימה. וריאציה שלישי, תלמד כל דבר רגע, מי אמר, למה זה נכון, למה זה לא נכון, אולי זה כן נכון, אולי זה רק נכון, אולי זה רק לא נכון. תרד השיט. ובלי שום קשר, בלי שום קשר לזה, גם תפתח, הופ, אקראי, מה כתוב, מה כתוב, מה כתוב, סתם. כאילו, בלתי מוגדר, כאילו תלמד בצורה בלתי מוגדרת. אבל כשאתה עושה ככה, אף פעם לא נפתח לך האלה שבצד. נכון. אני אדיח. לכן תעשה הפוך, שים אותו הפוך, ואז תעשה ככה, אז אולי אתה הפוך. צריך לגוון, לגוון. תגוון, כן. מה השכל שבשיטה הרביעית? הכוונה היא ש... רנדומלי. קח את כל האופציות, כאילו מה שלא כוסה בקודמים, נכנס פה. כאילו, אל תגדיר, אל תאחז, טוב, עכשיו אני צריך ללמוד ככה. לא, לא, אתה צריך ככה. אם בא לך פתאום לקרוא ככה, אז תקרא ככה. ואתה, כאילו, אל תאחז, אל תגדיר. לכן כתוב, באופן אקראי, או יזום. לא משנה, הכוונה כאילו, תזרום. תמיד גם בא לך נושא מסוים ספציפי. נכון, נכון, נכון. וכל זה, איך שבא לו, באיזה עומק שבא לו. כאילו, אל תגדיר, זה הרעיון שלה, אל תגדיר. תלמד בצורה בלתי מוגדרת.